מר ואבויסאי, אנחנו נלמד עוד איזה קטע שזה ראשים שוין, פרשס חיי סורו. הפרשה הזאת, אנחנו, יש לנו איזשהו עניין של פטירת שרה אמנו, שככה מתחילה הפרשה, וכתוב שם, ויובי אברהם לספוד לשרה ולבכותה, אברהם אבינו הספיד את שרה אמנו, וזה ידוע, וככה מבואה במדרש, מדרש תנחומה, אויס דלת ופרשה, וגם כן, ככה מתחיל הזה ראשים את הפרשה, הם אויס א', ממש בהתחלת הפרשה, הוא מביא את איזה מדרש אחר, ששם כתוב גם כן, שאישו יירס השם היא תסהלו, זה פסוק שכתוב בסוף האש ישראל, ויש עוד פסוק במשלה ידבייס דלת, שזה אש ישראל עתרת בעלה, וזה יש מדרש שאומר, זו שרה שבי לו נתעתר בה, שבי לו, אברהם אבינו, נתעתר בה, הוא כמו, היא הייתה עתרת, כתר, תפארת בשבילו, וברוח הקודש שבה, הוא התעתר בה, במעשים שלה, וברוח הקודש שהיה לה, ואז הוא אומר, זה ראשים שוין, ולכבודו נפרש כל פרשת אש ישראל, כי יד השם הטובו עלינו. אז הוא באמת מעריך מאוד בכל האש ישראל, ויש בזה המון עומק והרבה פשטלח עמוקים, ואנחנו כמובן נביא רק קטעים מסוימים מתוך העסק, ומתחילים מהמדרש תנחומה, שהמדרש תנחומה כאן באויס ד' מתחיל מהפסוק הזה, זה שאומר כתוב, אש ישראל עתרת בעלה, שאש ישראל היא עתרת של הבעל שלה, וזה אברון שהיה מקונן על סורו, ואז מקסיב למעלה מן העניין ותומוס סורו, הסחיל אברון לבקויס עליה, אברון מבינו התחיל לבכות עליה ולומר, אז כל איש ישראל הוא מביא, איש ישראל מי ימצא, ובוטח בו לב בי לו, ואז כל דבר המדרש דורשת את, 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 את הפסוק, איך זה קשור לסורו ימינו, למשל, בוטח בו לב בי לו, אימתי, בשור שאומר לו, אם רינו אחרי סיעת, שאז היה צריך להינצל מהמצרים, וגם מאבי מלך, שזה מלך של הפלישתים, אז הוא ביקש מסור אמנו, שהיא תגיד כל הזמן, רק אחרי סיעת, וככה לא ירגו אותו, והוא היה יכול לבטוח בה, שהיא ככה תתנהג, והכל יהיה בסדר. וגם כן מביא עוד קטע, עוד מרגע נגיע לזה ראשים של עצמו, ושם כתוב דור שוצמא ופישטים, משהו מאוד מעניין, מה זה דור שוצמא ופישטים? בין יצחק לישמואל, כמו שצמא ופישטים זה ביחד שטנז, שזה אסור להיות ביחד, וכתוב במדרש שזה קשור לעניין של קין והבל, שקין הביא מהפישטים את המנחה שלו, והבל הביא מהצמר, הבהמות השמנות שלו, הכבשים השמנים שלו, שהיה להם הרבה צמר משובח, אז זה היה הבל, הבל הביא את הצמר, ואסור לערב את מנחוסו של הבל במנחוסו של קין. זה עניין של שטנס, וזה צמר ופישטים, זה עניין של שטנס, ובעומק, זה עניין של הבל, פשוט הביל את עניינים של עולם הזה מצד עצמם, וקין עשה עסק גדול מעניין העולם הזה, והוא קוראים לעצמו, הוא נקרא קין מלשון קניין, שזה הקניינים שיש לו בעולם הזה, הוא מאוד החשיב אותם. מה שכן הבל החשיב רק את העניינים של עולם הבא, ולא את קנייני עולם הזה, ולערב את שתי השיטות האלה ביחד, את הבל וקין, זה שטנס. ואותו דבר גם היה בין יצחק לישמואל, שאומרו שסור הימין אמרה, גורי שאומה הזו יסבס בנו, שהיא אמרה ברוך הקודש שלה, שצריכים לגרש את האמה הזאת הוגו, את בנה ישמואל, שהם לא יכולים להיות גדלים ביחד עם בנו יצחק. שהרי ישמואל היה גם כן מחפש את ההבלי עולם הזה, והוא עשה עסק מהקנייני עולם הזה,
ועשה את כל מיני עבירות נוראות, כמו שמבואר בחז"ל, ויצחוק מחפש את העניינים של אלוהים הבא, אז ממש זה כמו צמר ופישטים שאי אפשר לחבר אותם ביחד. וככה יש עריכות על כל העניינים, ובתוך הדברים כתוב במדרש, מפרי כפי אונותו קורם, מי זה הקרם הזה? זה ישראל, שנאמר כי קרם השם צבוקו בייס ישראל, שזה עניין של מפרי כפי אונותו קורם, וכן יש אויז והודור לבושו, אז הוא אומר, המדרש אלו ענני כבוד שהיו מקיפים את האויל שלה, זה היה ענני כבוד שהיו מקיפים את האויל שלה, זה כמו הודור של עוז רוחני, היה לבושו, היה מלביש את האויל שלה. וככה כתוב כאן את כל העניינים של המדרש, שזה המדרש בתחילת הפרשה, מדרש תנחומה, אויס דלד. עכשיו רבוי סי, אנחנו עכשיו מתחילים את הזרע שימשון, שהוא לוקח באמת את כל הפסוקים האלה, ועושה מהם משהו מאוד מיוחד, ודורש כל אחד בנפרד. וזה ייקח המון זמן ללמוד את הכל, אבל אנחנו רק נביא כמה קטעים מסוימים. דבר ראשון, שמתחילים אשס חייל מי ימצוא, את העניין הזה של מי ימצוא, מי יכול למצוא אשס חייל, שזה כל כך נדיר למצוא כזאת אשס חייל, אז באמת זה מרמז על אותו פסוק, מי יכול להיות זה שאפשר לומר עליו, מוצו אישו, מוצו טויף. ועל מה מדובר במוצו אישו, מוצו טויף? אז המפורשים, בהרבה מקומות, יש בגמור בקידושין דף בייס עמוד בייס, ששם כתוב, שכתוב כי ייקח איש אישו, ולא כתוב כי שילוקח אישו לאיש, כאילו, או שאישה תיקח את, ה, את, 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 את האיש, ומה רוצים לומר בזה? אז הגמור אומרת, שכי ייקח איש אישו, זה מוסול למי שהיה, שהיה לו דבר מאוד מאוד יקר, ואיבד אותו, ויש לו עבדה, והוא מחפש את העבדה שלו, ועכשיו, כשהוא מוצא את זה, אז הוא שמח מאוד. אז אותו דבר גם כן, האישה כלפי האיש, הרי היא הייתה הצלע של, של, של האיש, וככה הקדוש ברוך הוא יצר את האישה, והוא איבד את הצלע שלו, אז הוא, האיש מחפש את עבדתו. כך הפירוש הפשוט של, של הגמורה שם. אבל יש מפורשים שאומרים, עיון יעקב שם במקום, אומר דבר נפלא. הוא אומר שזה לא העבדה הזאת מצד הצלע שהוא איבד, אלא כיוון ש-40 יום קודם יציר הסבלד, כתוב שקדוש ברוך הוא מכריז, בת פלויני לי פלויני, זאת אומרת בעצם הקדוש ברוך הוא כבר חיבר את הזיווג האמיתי, השלמה האמיתית של אותו בן אדם, כבר 40 יום קודם יצירתו, יצירת הוולד זה הזוכו, ואז אפילו שהנקבה עדיין לא נולדה, אבל השם העתיד אומרים בת פלויני ולא מזכירים מי היא, כיוון שהיא אפילו יכול להיות שהיא לא נולדה, כך אומרים תויס ושמה, בסויטה דף בייזו מודלת, וזה יהיה הזיווג של אותו איש. הוא יזכה לה. ואחרי זה הוא צריך לחפש את העבדה הזאת, זאת אומרת את האישה הזאת המחכה לו, מהבאס קורל שהוא איבד אותה, הוא לא יודע איפה היא, הוא שמע עליה כביכול ואיבד אותה, הוא עכשיו צריך למצוא את המציאה שלו, את העבדה שלו, וזה בדיוק העניין של מוצא איש או מוצא טוב, אם הוא זוכה, הוא מוצא את אותו אישה שהכריזו עליו הבוים יום קודם יציר סבלת שזה השלום האמיתית שלו, אז מוצא טוב זה גוולדיק, גוולדיק, זה הטוב שיש לו, זה ישלים אותו ויביא אותו לתכלס שלו, וזה פילי פלויס. ואותו דבר, זה מרומז כאן, באש ישראל מי ימצא, שהכוונה מי ימצא, זה הכוונה שמדברים על אותו פסוק, מי יכול לומר שהוא מאלה שמוצא אישו, מוצא טוב. ובאמת, בסוף הפסוק ההוא כתוב, ויופק רוצה מהשם,
וכאן זה נפלא ביועזר, שוויוף לקרוץ של מהשם, הכוונה שאם הוא באמת מצא את אותו אישה שהכריזו עליה כבת זוגו אמיתית, אז ויופק רוצן הוא הוציא את מה שהקדוש ברוך הוא רצה מהשם. הוא הוציא מהקדוש ברוך הוא מכוח אל הפועל את רצון השם שמי אמור להיות האישה שלו. וככה זה מתחיל כל העניין הזה של, של האש ישראל. עכשיו, מה כתוב? בוא תחבור לב בי לו ושולו לא יחסור. אז כאן הזר שמשון אומר דבר נפלא, מה זה בוא תחבור לב בי לו ושולו לא יחסור? אז הוא אומר, שגמור עומד ביבומס, דף סמך בייס עומד בייס, שבזכות האישה יש ברכה ושמחה וכל מיני שפע בבית, וזה חוץ מכל מה שאישה זה נפלא ביותר, שזוכים לזיווג, אבל היא גם מביאה המון המון שפע ברכה, וגם כן כתוב שלמעשה הבן אדם מקבל את הפרנסה, הזכר מקבל את הפרנסה מכוח האישה שהיא בבית. אז לכן זה הנוסח שכתוב פה, בוא תחבור לב ביילו, שבשבילו יהיה לביילו, ברוכו ושולוים ואוישר, כמו שכתוב בגמור ביבוא מסמך בייס או מודבייס, והוא מעריך בזה, ואז הוא אומר, מה זה ושלל לא יחסור? אז הוא אומר, שלל בגימטריה 5 פעמים המילה חסד, זה 360, וזה הכוונה, מרמז, שיזכה ליאס מושפע מכל החמישה חסודים שהומתקו מהחמישה דינים, שכל החמישה גבורס נהפכו לחמישה חסודים הידועים, וזה יגיע דרך האישה, וזה עניין של בוא תחבור לב בי לו, ושולו לא יחסור, הוא יכול לבטוח בה שהוא יקבל ברוכה ושולם ואוישר בבית שלו, ושולו לא יחסור, הוא לא יחסר לו את השלל, הכוונה הוא יהיה לו את החמישה פעמים חסד, שזה המון המון חסודים ודברים נפלאים. אז הוא אומר, כאן בפוסק הבא, סוד גדול. הוא אומר, הרי הזכרנו מקודם שכתוב שהברכה מגיע לאדם דווקא בגלל האישה. וזה דבר מאוד מעניין. מדוע באמת שהברכה מגיע דווקא דרך, רק בגלל האישה, בגלל אשתו של האדם? גם הגמור ביבומס סמך בייז עמוד בייז, גם הגמור בוב מציר, תף נון טס עמוד א', אין ברוכה מצוי יותר בייזו של אודם, אלא בשביל אשתוי. אז הוא אומר כאן, פשט חדש שאף אחד לא אומר, והוא אומר, הפשט הוא ככה, בגלל שאיש אותוי בו, היא בעצם נאמנת לביילו, לגמרי נאמנת לביילו, היא מסורה לגמרי אליו, היא לא הולכת לאף אחד אחר, היא מוסרת את כל עצמה לביילו, אז היא אישה שכולה נאמונוס, ואם כן, הקדוש ברוך הוא שולח ברכות על ידה, למה? כאשר הפוסק אומר במשלי חוף חס חוף, איש אמונות רב ברכות, וחזל אומרים שמי שהוא נאמן, איש אמונות, אדם שהוא בעצם נאמן, הוא מחובר לאמת של נאמנות, אז הוא מחובר למקור של הברכות, והקדוש ברוך הוא שולח ברכות על ידו. ולכן, הוא אומר, זה הפשט בפוסק, גימו לעשות טויב, זה שהיא גומלת כל כך טויב לבעל שלה, מדוע? ולא ירוק, כיוון שהיא לא עשה שום רע, והיא כל כולה רק נאמנת עד הסוף לביילו, ואז בגלל זה באמת הוא זוכה לכל הטוב. עכשיו זה לגבי הפסוק הזה, שגמלה עשו טויב ולא ירוא. אחר כך אנחנו רוצים להמשיך, יש פסוק בהמשך, ושם כתוב, אויז ואודו לבושו, ותשחק ליום אחרון, וכאן זה דובר נפלא ביויסר, שאחד מהדברים הגדולים שיש זכות לאישה, זה שהיא מחזיקה את התורה, את הלימוד התורה של ביילו. שזה מה שאומר, היא נותנת רשות לבעלה ללך לתלמוד תוירו. מזכיר, כמו אשתוי של רבי עקיבא, שהיא בסוף, בזכות שהיא באמת עודדה את רבי עקיבא ללמוד כל כך הרבה שנים, והיא נתנה לו את כל הגב וכל החיזוק של זה,
בסוף מה רבי קיבה אומר? רבי קיבה אומר, בגמור בקסו וסמך ג' ומד א', שלי ושלוכם, שלי, כל מה שזכיתי בתורה, שלוכם וכל מה שיש לכם תלמידי, שלא היא הכל בגלל ה... וזה באמת הזכות אדירה שיש לנושים. אז הוא אומר שזה הכוונה, אויז והודו לבושו. בחלק האויז הוא מסביר שאויז אין אויז אלא תוירו. הלבוש שיש לאישה הזאת, כי אויז יש לו את התוירו של בעלה. והתורה של בעלה הרי מביא שהוא גם יקיים מצוות בהידור, וכמו שצריך, כיוון שמי שיותר רוחני שעמל בתורה, אז הוא מקיים רצון השם יותר בהידור, הוא יותר מסור לרצון השם. ואז אויז והודור לבושו, ואז מה אומר בסוף? בסוף אשס חייל כתוב כאן דבר נפלא, וזה מה שאפשר לסיים עם זה. שמה כתוב בסוף? בסוף כתוב בפסוק האחרון, תנו לה מפרי ידיה, והללוה בשעורים מעשר. אז הוא מסביר פילי פלויס, הרי מדובר באישה שהיא כל כך מסורה לבעלה, והיא מחזיקה את התורה של בעלה. אז תנו לה מפרי ידיה, זה בא להגיד שיש לה שכר, ומגיע לה מפרי ידיה הזכות של התורה, שמה שבא לו לומד תורה, ועכשיו הוורט הכי יפה, ויעללו בשעורים מעשר. הוא שואל, מה זה בשעורים? איזה שערים מדובר פה בדיוק? ושם בשערים האלה מחללים אותה. אז אומר, אז הראשים שוין, הפשט הוא פיליפ לואיס. כאשר הרבה פעמים שעורים, זה בא לרמז על שערי בייס המדרש. כמו שיש פוסק בתהילים, פזיין בייס, ששערי ציון, הקדוש ברוך הוא אוהב שערי ציון, לא שנו שאורים המצוינים בהלוכה, שמיוחדים בעניין הזה של אומר לתורה, עד כדי לברר את ההלוכה שיוצא מזה. וכיוון שהיא נותנת לבעל את הכוח ואת האפשרות ואת העידוד שהוא ילמד, אז והללו בשעורים מעשר. על המעשים שלה אפשר להלל אותה בשעורים, בשערי בית המדרש, כשרואים את הבעל לומד ורואים את ה... גם חוץ מהבעל יש גם כן את זה שהיא מחנכת את הילדים הצעירים ומכניס במעבי אב הסתוירה בתוך הילדים הרכים, אז בתוך השעורים האלה, בשעורים של שעורים המצוינים בהלוכו, ובתוך שעורי אלימות התוירה של תינוק ושובי סבון, שמה יהללו אותה ויגידו שלי ושלוכם שלא היא. אז רבו ישראל, למדנו כאן קצת מעניינים של אשס חייל, ואיך שרואים שזה באמת, זה זכות שצריכים למצוא, אשס חייל וימצוא, אבל מי שזכה ויש לו את הזיווג שמשלים אותו ודואג להשלמה שלו על ידי אומו לתוירה, אז זה פשוט פיליפ לואיס מה שיש, יש לו שפע בבית, ברוכה בבית, והוא לומד, והתורה עצמה משפיע דרך אשתו את כל הברוכה ואת כל ההצלוחה. אז אנחנו באמת צריכים הרבה להשקיע, להכניס הרבה אב הסטוירה בבנות שלנו, בילדים שלנו, שהם יזכו באמת להיות אלה שיחזיקו את הטוירה של הבעלים שלהם, ואז כולם יהיו במצב של הצלוחה עצומו, שהטוירה הרי מביא הצלוחה עצומו, והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה באמת לגדל דוירס ישורים מברוכים, ולזכות על ידי כל העניינים האלה לחיים של נצח נצוחים, ולביאס משיח צדקנו במהרו ביומנו אמן, וכן יהי רצון. הגוד שבס לכולם.